קפה ראשון עם ניר ברנד, בכל יום ראשון, 10:30 בבוקר. סיפור של גבורה, סיפור על אדם חי, שני אנשים חיים, וגם קצת אחד שחגג שלא בנוכחותו לא מזמן יום הולדת 100, וגם הוא קשור לסיפור שלנו כאן. ובסוף התוכנית היום עוד צימוק שגם הוא קשור לאותה מלחמה נוראית. האורח של היום כאן הוא ברוך אסקרוב, שהוא קודם כל ברוך אסקרוב, ושנית הוא גיבורו, אחיו של אחד מגיבורי אותה מלחמה. אני רוצה לקרוא כמה שורות. שלום ברוך. שלום וברכה ניר. מה שלומך? תודה, תודה, תודה על האירוח. בבקשה. אני אספר לך סיפור שאתה יודע, אבל אחר כך אתה תספר לי כל כך הרבה שאני לא יודע, והצופים שלנו בטח. ביום 6 באוקטובר 73, עם פרוץ הקרבות, נער רב סרן אסקרוב שמואל, בראש כוח של 7 טנקים, לחסום את ציר, אני לא יודע איך אומרים את זה, קודנה, ברמת הגולן. בהגיעו למקום נכנס לקרב עם 10 טנקים של האויב, עד שנפגע ופונה לבית החולים. בשמונה באוקטובר ברח מבית החולים, בעודו פצוע, וחזר ליחידתו. הוא ארגן כוח חדש של 13 טנקים, משיירי האנשים ביחידתו, ויצא שוב לקרב באזור הר חרמונית, ושם נפצע קשה. במהלך הקרבות ידע להתגבר על רגעי משבר ולעודד את חייליו, ואומץ ליבו וכושר מנהיגותו שימשו מקור כוח לפקודיו. על מעשה זה הוא ענק לו עיטור העוז לפי חוק העיטורים בצבא ההגנה לישראל. על החתום רב אלוף מרדכי גור, ראש המטה הכללי, 6 באוקטובר 73, אייר תשל"ה. אחיך החי בינינו גם היום. מת והוחיה, מת וחי. את הסיפור לא יאומן הזה אני רוצה שנספר בזמן הזה. תכף יהיה לנו אורח שהיה מאוד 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 קרוב למה שקרה שם. אוקיי, אני רוצה לפני כן שיר. השנים האלה בין סיום מלחמת ששת הימים, 1967, כן, ו-1973, היו שנות איך אני אקרא לזה, נירוונה של מדינת ישראל. ניצחנו, אנחנו הכי גדולים, עד שער המשך חזרנו אלייך שנית. אף אחד לא דאג ואף אחד לא צפה את השישה באוקטובר 73. בגבול עם מצרים על תעלת סואץ נבנו מה שהוכר אחר כך קו המעוזים, בעשרה קילומטר מזרחית להם קו התעוזים. ונעמי שמר, שתמיד ידעה לתאר כל מצב הכי טוב בעולם, כתבה את זה. אתה מוזמן לשיר איתי, הצופים שלנו בבית בטח. מעוז
צור ישועתי, לך נאה לשבח. הרחק הרחק ליד ביתי, הפרדסים נתנו ריח. אבוא במנהרות ובמצדות ובמערות, ובנקרות צורים ובמחילות עפר, אי שם בלב הלילה דרוך וחרישי, צופה בי מבקש נפשי. לב הלילה דרוך וחרישי, צופה בי מבקש נפשי. מאוד צור ישועתי, מבצר עיקש וקישח. עצי שקד ליד ביתי, עומדים בלו ונפורח. עבור במנהרות ובמצדות ובמערות, ובנקרות צורים ובמחילות עפר, אי שם בלב הלילה דרוך וחרישי, מביט בי מבקש נפשי. לילה דרוך וחרישי, צופה בי מבקש נפשי. מאוז צור ישועתי, מקרב אין קץ ינצח. אליי הילד אחותי, חיוך עייף תשלח. אבוא במנהרות ובמצדות ובמהרות, ובנקרות צורים ובמחילות עפר, אי שם בלב הלילה דרוך וחרישי, עורב לי מבקש נפשי. אבוי לו מעוקצי, ואבוי לו מדבשי, אבוי לי מבקש נפשי. קרוב, עושה את זה השיר הזה, נכון? ניר, זה מדהים. זה מדהים. כי אתה בחרת שיר שהוא לא השיר הכי צוהל, ונעמי שמר היא דייקנית מאוד, אם כך היא דייקה את התקופה. המעוז הוא ישועתי, כן. זה היה אסון. בזמן מלחמה, המעוזים האלה היו צריכים להיות לשיטור בשגרה. כן. הם היו צריכים לעוף משם בזמן מלחמה, ובקו שני, שם יהיו הטנקים שיקדמו תנועות. במקום זה, מין קודש כזה נתנו לקו המים, הפיקוד העליון. והטנקים היו צריכים להגיע אליהם, אל קו המים, לחלץ אותם. אז זה לא היה ישועתי, זה היה אסוני. מלכודתי. אבל התקופה שאתה מציין שלפני רואים מוצב, אז חושבים שהמוצב ושקוראים לו צהל, זה מספיק. ולא סופרים שיש אויב. ברוך, כן. 6 באוקטובר 1973, שבת, עיבורו של יום הכיפורים, ואנחנו עולים לחזית הצפונית. הגבול עם סוריה, מתחילה הרעשה של חיל האוויר הסורי על מוצב החרמון, והקומנדו הסורי נוחת שם בהליקופטר ועושה מה שעושה וכובש את המוצב. לפני שאני אשאל אותך על הסיפור האישי שלך ושל אחיך החי שמוליק, אז קרוב על זה, הזמנתי לנו אורח רב זכויות, בעל איתור הגבורה ועוד קודם לכן צלש מלחמת יום הכיפורים. אני חושב שהצופים שלנו יודעים שמדובר מי שהסכים נאות להתארח בתוכנית ולספר גם עליו, אבל בעיקר על שמוליק. את יודע למה אני מתכוון? כמובן, כי הוא גם היה מפקדי. מפקדך שלך? שלי, כשהייתי קצין בחטיבה 7, מפקד החטיבה היה הוא, שתציג אותו מיד. תלוף במילואים, אביגדור קהלני. גיבור ישראל. גיבור ישראל. שלום לך, אדוני. אהלן, אהלן, אהלן. מה שלומך? הכי טוב בעולם. תלוף קהלני. ספר לנו בבקשה
על שמוליק אסקרוב. שמוליק הוא היה סמגד הכי צעיר אני חושב בצהל בתקופה של מלחמת יום הכיפורים. אני הכרתי אותו בזה בעצם בעובדה שעליתי לרמת הגולן 10 ימים לפני המלחמה, וידעתי שהוא מסמגד, ראיתי אותו, דיברנו קצת, אבל לא טעיתי על קנקנו. הגדולה של שמוליק הייתה עם פרוץ המלחמה, שהוא קיבל גזרה כסמגד באזור המוצא 110-111, והוא רצה שם, וההיכרות בינינו היא התחדדה מאוחר יותר, כאשר שמעתי את עלילותיו, והוא גם הגיע לקרב עמק הבכה. אז בוא נאמר שאנחנו כולנו יודעים ששמוליק נפגע ביום הראשון ופונה לבית חולים, ואחרי זה הוא ברח, וחזר איפשהו ביום שני, והוא ארגן כוח טנקי מיוחד במחנה ירדן, זה היה מחנה של 188, שהוא היה שייך לחטיבה 188, והוא ארגן כוח טנקי, ואז הגיע יוסי בן חנן וגנב את הבכורה, כלומר, יוסי בן חנן, הוא היה כבר מגד בחטיבה, חזר מהרי נפל, מירח זווה שלו, וכבר גמר להיות מגד, ושמוליק, באדיבותו, בדרך כלל לא נותנים ככה, ואני ארגנתי את הטנקים עם שלי, אבל אמר, יוסי, בוא תפקד על הכוח, ויוסי, זה היו 11 טנקים במספר, והם מצאו את עצמם, מתרגלים כל הלילה ביום שני, והם עלו ביום שלישי לרגעים הקריטיים ביותר בעמק הבכה. אני לא יכול לשכוח, כשאני נלחם שם, פתאום אני שומע שמישהו מגיע ואומר, קורא לעצמו, קוראים לו התעמלות הבוקר. התעמלות הבוקר זה יוסי בן חנן, האבא שלו היה האבא של התעמלויות הבוקר במדינה, וכל אחד מאיתנו גדל עם המוזיקה, כמו שאתה עכשיו מנגן בפסנתר, הוא היה מנגן, ואומר ידיים למעלה, למדיים למטה, לכופף וזה, כל הדברים שאנחנו... חמר למעלה, עבור לשחילה, חנן מיכאל בן חנן, ככה שמר על עם ישראל בריא. את התלוף קהלני, תן לי בבקשה בטובך, ציור כמה שאתה יכול, מה זה אומר? מאות, אם אני לא טועה, טנקים סורים, שוטפים בדרך מזרחה, בדרך אל הכינרת, אל ישראל. איך זה נראה? אתה היית שם. התמונות, אני יכול לומר, במוצאי שבת, שבת ביום ראשון, זה היו תמונות די מזעזעות של כמות טנקים, והתמונה החזקה ביותר זה יום שלישי, כאשר אני עוד ראיתי אותם לילה קודם, מגיעים מאות טנקים מכיוון דמשק, זה נקרא כוח ריפת אסד, שלקחו את כל המסה הגדולה שנשארו להם מהטנקים, והביאו אותם לכיוון שלנו, והתקפה הגדולה הייתה ביום שלישי בבוקר, שזה היה ממש קריטי, והקריטיות הייתה שהם היינו צריכים לאחוז בשיניים את עצמנו שלא נברח מבחינה זאת שנוכל להתמודד מולם. יחס הכוחות בינינו לבינם היה בין טנק ישראלי אחד לבין 10 שלהם או 8 שלהם. וואו. והם באו עם T-62, זה טנק מסוכן מאוד שיורה ל-4 קילומטר ופוגע פגז ראשון, הפלדה שלו הרבה יותר חזקה, הצללית שלו נמוכה מהטנק הישראלי, ומה שכן, הם באו במסה גדולה שמלווה עם חיל אוויר שלהם, שכיסח אותנו לגמרי, כי חיל אוויר שלנו כבר לא היה, וארטילריה אלפי אלפי פגזים, וכל מהליווי הזה שקטש אותנו קודם לכן, הם באו אז והסתערו עלינו, וזה היה קרב של חיים ומוות, כל מי שהיה שם, אני אגיד לך, מי שניצח זה הטנקיסטים, אלה הגנו על המדינה, במקום שבו עמד טנק בעצם לא עברו אותו, הייתי אומר שהחיילים הפשוטים שם, שכולנו חיילים פשוטים, החיילים הפשוטים ניצחו, לא גנרלים, אם אני יכול טיפה להרחיב מילה, אז אגיד, במקום שגנרלים נכשלים יש הרבה צלשים, וגם שמוליק הוא צלשניק, וישנם אנשים שבגופם מנעו את האויב להסתער, וסביר להניח שהם היו עוברים אותנו, אז יכול להיות שהם היו מגישים, אני לא יודע את התוכניות שלהם, עד לירדן הם היו מגיעים ברור, ומי הירדן כנראה שאם האוכל היה גם בא התאבון, ואולי הם היו ממשיכים הלאה. מה שחשוב שביום שלישי איפשהו לקראת הצהריים ניצחנו אותם, שמוליק נפגע קשה מאוד.
כשאתה אומר, תת-אלוף קהלני, כשאתה אומר ניצחנו אותם, מה זה אומר? ביחס של 1 ל-10. ניצחנו אנחנו נשארנו בעמדות כמה מעטים האלה שנשארו בחיים. אני חושב שסביבי היו איזה 3-4 טנקים לא יותר שנשארו בחיים. בגזרה של יוסי בן חנן אני לא יודע כמה טנקים נשארו, זה צריך לשאול אותו. בעצם זה שעצרנו אותם, כי המסה הגדולה של הטנקים נעצרה בתוך עמק הבכה. אחרי המלחמה היה מי שספר שם את הטנקים וחילטו משם למעלה 250 טנקים, זה מישהו שספר, אני לא הייתי שם, זה כבר מקום אחר, ועוד איזה 50 כלים אחרים. כלומר, הניצחון שלנו בזה שעצרנו אותם, זה הניצחון, המשימה שלנו הייתה לעצור אותם, מלכבוש את רמת הגולן ואחרי זה אולי להמשיך, זה הניצחון שלנו. אני רוצה לומר ששמוליק, בפעם הנוספת, שמוליק, הוא נפצע שם בפעם השנייה, ו... הוא פונה לבית חולים, ואני במסגרת זה שאחרי מלחמה הלכתי לבקר, ראיתי את שמוליק יושב על כיסא גלגלים, מילי שהאימא דחפה אותו מאחור, וראיתי אדם עם רבע מוח לא קיים, כלומר ראיתי גומחה כזו גדולה מאוד בצד המוח, וכי כאילו כל העצם התרסקה, והאור נפל למטה, ואני לא הבנתי איך הבן אדם הזה חי, אני לא יכולתי להבין. זה היה למעלה מבינתי לתפוס שאדם יכול לחיות עם כזה שקע גדול של כאילו מהצד אתה מסתכל על זה יותר מרבע מוח. עכשיו אנחנו כמובן כולנו ליווינו את שמוליק לאורך כל הדרך. האדם שראוי להכי הרבה תשבחות זה ברוך אסקרוב, שהוא היה ממש... שהוא אחיו ונצמד אליו ונעשה דברים נפלאים, אני לא ראיתי מסירות כזו גדולה של אח לאורך כל השנים. הדבר שהפתיע אותי מאוד מאוד זה היכולת לתקשר איתו. לתקשר עם שמוליק זה סיפור לא קל, כיוון ששמוליק, אתה רואה את העיניים החכמות ואתה רואה שהוא מבין כל דבר, ופשוט כשהוא בא לדבר אז יש לו מין קצר בתקשורת, ביכולת לבטא את עצמו. ואז שמוליק אומר במשפט של 10 מילים, הוא אומר 3, ואז אתה מבין מה הוא רצה לומר. ו3 מילים, אני הייתי מבין, והוא אומר, הטנק כדור סורים. אז אתה מבין שהוא לחץ וזה. ואז התחלנו להבין אותו בצד הזה, ו... אני אומר שכולנו התאהבנו בו, וברוך יום אחד בא אליי ואמר לי, תשמע, שמוליק חוגג 26 שנה לפציעה, זאת אומרת, ו-50 שנה ליום הולדתו, ואז אולי בוא נעשה לו משהו מיוחד. חשבנו ככה ביחד וזה, וכבר הבנתי שהוא הכין לו ערב מיוחד עם כל ההוז אין הוז, היחידי שלו היה הוז, זה אני, ואז אני אמרתי, אתה יודע מה, יש לי רעיון, בוא נכתוב שיר, אני כתבתי שיר אחד קודם, זה היה אני נשבע לך, שהייתי שר, ואז בדיוק סיימתי את התקופה שלי בממשלה, וכתבנו שיר שהוא מדהים ביופיו, שקוראים לו שמולי שמוליק, נפל פעמיים וקם מן השתיים ומחייך אל העולם. שיר הזה בטח אצל ברוך נמצא ואתה יכול למצוא אותו. ואני זוכר את החגיגה הזו, עשינו את החגיגה באיפשהו שם על יד ספר חקלאי שם. אבל אביגדור, את המוסיקה הוסיף לך טנקיסט אחר וחבר שלך ושל שמוליק, כן. מדינה, ויורם גאון שר אותו, הוא אמר, מה זאת אומרת אני אבוא, אני ארוץ. כן, אני פניתי לאביו שהוא חבר טוב שלי, ואמרתי, אז הוא אומר, מה זאת אומרת, ששמעו לי כאן אני מוכן לעשות את זה, אני הייתי איתו בפלוגה, היינו במקצועות, היינו כל הדברים האלה ביחד, ואז ברוך מצא את... יורם גאון שהסכים לשיר את זה, ואני לא אשכח את המעובדים על הבמה ושרים, כולנו היינו מאושרים, מאושרים ששמוליק, טוב, אם יש, אתם עושים תוכנית עכשיו לשמוליק,
קודם כל אני מצדיע לכם, חשוב מאוד, מרגש מאוד, 50 שנה למלחמת יום הכיפורים, כולנו יצאנו, זה עם שן ועין, זה עם פוסט טראומה, וזה עם, עם תחושה של ניצחון, אבל אנחנו פה, זה מה שחשוב. תת אלוף אביגדור קהלני, אנחנו כאן מצדיעים לך. תודה רבה על מה שעשית, על מה שהמשכת מאז לעשות. מאחלים לך בריאות טובה ועוד עשייה משמעותית, ושיהיה יום כיפורי משמעותי, ובכלל, שנה טובה. תודה רבה לך. תודה רבה, שנה טובה לכם. תודה רבה, המפקד והחבר. תודה. ברוך, אני רוצה לעשות משהו אחר לגמרי, כי אנחנו עוד חוזרים מיד לשמוליק ואל אימא שלכם. שיר. שטותי, סתמי, תלמה על יגון, מקבלת גלויות מאח שלה. שלחי לי. שנמצא בדיוק בצד השני, על גדות תעלת סואץ. הוא אומר, לא עוגות, לא שוקולדים, לא שום דבר. מה שבאמת חסר לנו זה זה. אין לך מה לדאוג, אני נזהר, ולובש גם סוודר. אין לך מה לדאוג, זה מיותר, הכל בסדר. אין לך מה לדאוג, כנהדר, מפקיזים כהוגן, באמת שלא חסר דבר. אין לך מה לדאוג, פה קייטנה, ועושים שמח, ואתמול היה אפילו פנאי להתקלח. אין לך מה לדאוג, אני ישן וחולם עלייך, כשאחזור העיר נתחתן. שלחי לי תחתונים וגופיות, כאן כולם כבר כמו חיות, נלחמים כמו אריות, מורל ממש גבוה, ואצלנו בפלוגה מבקשים קצת הפוגה, מותק לא לשלוח לי הוגה. אין לך מה לדאוג, אני נמצא במקום בטוח, ובין הפגזה להפצצה יש זמן לנוח. אין לך מה לדאוג, פגז מתוק, סבלנות ילדונת, באמת שאין סיבה לדאוג. שלחי לי תחתונים וגופיות, כאן כולם כבר כמו חיות, נלחמים כמו אריות, מורל ממש גבוה, ואצלנו בפלוגה מבקשים קצת הפוגה, מותק לא לשלוח לי עוגה, מותק לא לשלוח לי עוגה. ברוך, התשובה שביקשתי מקהלני, והוא ככה באצילותו נמנע ממנה, זה איך מחזיקים מעמד כשמולך שוטפים מאות טנקים. בבקשה, ספר לי את הסיפור מנקודת ראותך. שמוליק אז בן 24, הסמגד הכי צעיר בצהל, חייל וקצין מצטיין, מצטיין קורס מ"פים, שהמפקד שלו היה אביגדור בן גל, יאנוש, והוא כבר עזב את הצבא וחזר, וקח אותי בבקשה, לאן שאתה רוצה סביב שישה באוקטובר. אתה תבין, והחברים שסביב יבינו, את האופי של שמוליק דרך סיפור נעורים אפילו. שמוליק בעצם לא היה צריך להיות קרבי, כי הוא סבל מאסתמה חזקה, עד כדי כך שבכיתה ו' הוא היה צריך להיות מופרד מן המשפחה בתל אביב התמימה, ולהישלח אל קיבוץ קריאת ענבים שבהרי ירושלים בגלל האוויר השונה. אוויר הרים. כן. ושם באמת האוויר עשה לו טוב, והוא התחבר, ולימים אגב הפך לחבר הקיבוץ כשהוא בגר. קודם הוא היה בפנימיית ילדי חוץ שם. וכשהגיע מועדו להתגייס מיד אחרי מלחמת, חצי שנה אחרי ששת הימים, והוא כיוון את עצמו אל השריון, הוא נסע עם טרקטור אחרי הכוחות שעלו אל ירושלים כשהוא היה תלמיד. אבא הקשוח, השוטר העשוי ללא חת עוד מימי הבריטים, אליהו אסקרוב היקר, נערץ על שמוליק. באמת? עשה במכנסיים אבא, ושלח מכתב לצבא
שיש לו אסתמה, אנא בזהירות. ושמוליק כנראה קיבל איזה הטיה מהמסלול של השריון. שמוליק הגיע אל אבא ואמר לו, שאם הוא לא ייקח חזרה את המכתב, הוא ינתק איתו את היחסים. ברצינות? אבא בכה עם דמעות או בלי דמעות, משך את המכתב. שמוליק הרגיש שזה הייעוד שלו. הוא עשה באמת, ציינת את ההצטיינות בקורס מפיין, בכל הקורסים הוא הצטיין, חניך מצטיין, והוא עקשן, הוא ברזל, אבל הוא גם חכם ושקול. גם זה וגם זה, זאת אומרת, בוחר נכון ואז מתעקש. באמת, אחד העקשנים הכי גדולים שפגשתי בחיי, מעבר לאופקי המשפחה. ולכן כשהוא עולה, הדרמה האדירה הזאת, שהוא עולה בשישה באוקטובר בשתיים בצהריים, בעצם עד היום לא מודיעים לו בקשר שיש מלחמה, אלא איך, נחתו פגזים. איך זה קרה? איפה הוא היה? בחושניה. הוא היה כבר ברמת הגולן. בטח. כן. כן. מלכתחילה, החטיבה כן. שלו היא חטיבת גולן. אבל הוא היה במחנה אורפי עם מתיחות ודריכות גדולה, כשאני צריך לתאר את זה, הגבול שלנו עם סוריה הוא קו הטילים באות תף. למה? למה עצרו שם? כי יש שם שרשרת הרים כאלה מתונים, שם עצרו כוחות צהל בששת הימים, זה גבול טבעי. אבל מי שלא עומד על הטילים אלא עומד במצב עורפי לא רואה מה שמעבר. אז שמוליק נמצא, הייתי אומר, 5 קילומטר מאחור, זה עדיין עמדה קדמית, נוחתים פגזי הארטילריה הסורית ב-10:50, מיד אחד החיילים, נחשון, אני זוכר, נהרג, ומטוסים, אז יוצאים קודם כל מאותו מקום מטווח, וממתינים לפקודות שלא הגיעו עד היום. ושמוליק רואה מעבר לטילים התאבכות. לוקח את הטנק שלו ועולה למעלה, על זה אומרים תמיד, ועיניו חשכו, הם לא חשכו, הוא הבין מיד מה קורה, ואני צריך לציין את זה כבר ברטרוספקט, התברר שזו הפריצה הסורית העיקרית של פרוץ המלחמה. הם יטעו את צהל שחשב כרגיל על פתחת קונטרה שנמצאת מצפון. תעשה לי בבקשה את זה עוד יותר ציורי. הוא עולה עם הטנק שלו. הוא עולה עם הטנק. והוא רואה... ומולו צריך להיות פשוט איזה ציר קודנה שנכנס מעומק סוריה אל עומק רמת הגולן ועד ישראל. הוא רואה חטיבה אחרי חטיבה אחרי חטיבה אחרי חטיבה. חטיבה נגיד שלנו זה 100 טנקים או 111 טנקים. וואו. לכן כשאומרים שיחסי הכוחות היו 1:10, זה הממוצע. בגזרה של שמוליק זה היה אולי 1:30. זה מטורף. הכוח של שמוליק מנה 7 טנקים בלבד. זה היה פיצול על פני החזית הדרומית, כי חשבו שוב שקונטרה זה המתבקש ביותר. והוא כונס אליו מיד את שאר 6 הטנקים, ומשחקים בווירטואוזיות על הרכס, על התל הזה, בווירטואוזית של מקצוענים, עולים, יורים, נסוגים, זאת אומרת יורדים לאחור, מחליפים עמדה, עולים ממקום אחר. כדי שהם גם יחשבו שיש יותר טנקים מה שיש בפועל. בדיוק כך. עכשיו לא רק זה, אלא הסקיל, המיומנות, הם צריכים לתעדף מטרות. ולכן, למשל, הם בוחרים טנקי גישור. כי אז הגשר על פני סוללת הנונטט נגד הטנקים התעקע. אבל לא סתם לבחור טנק גישור. טנק גישור שפרס את הגשר זה אפילו סוג של הימור, והייתי אומר על גבול האומנות. שיכולת הזוזה שלו משם היא כמעט לא קיימת. נכון, אבל טנק גישור, פרס את הגשר ולחכות שטנק יעלה ואז לצלוף בטנק ולסתום את המעבר הזה ככה. זה מה שהם עשו. שמוליק במחשבה תחילה כבר לקח את אחד ממפקדי הטנקים בחטיבה, איציק חמו, שידי אומן וגם זמר, מוכשר, פשוט מוכשר בכל, ופקד עליו להיות התותחן שלו. ואיציק ניגן את התותחנות בצורה שאנשים לא מאמינים שב-X פגזים 72 הצליח להשמיד 35 טנקים ועוד רקם, כי אם הוא מגיע ל-12 טנקים זה ציון 100. וואו. זה 6 פגזים ל...
השבעה הטנקים האלה מול הכוח העיקרי של צבא סוריה, הופכים באמצע חלון הזמן הזה של הקרב, עד החשיכה משתיים בצהריים ועד שש ומשהו, שבע כמעט. אור אחרון. למעשה יותר ממחצית הקרב הם שלושה טנקים, ארבעה נפגעו. ואחרי כן שניים, שמוליק, והטנק של דניאל ברקוביץ' הגיבור, מפקד טנק שנהרג עבור כמה ימים. ואנשי המוצב 111 שלא מילאו תפקיד ישיר, אבל הם דווקא קלטו את החברים, כי בסופו של דבר הכמות עשתה את שלה. כדי לדפוק את שמוליק, הגיעו באיגוף 16 טנקים בשביל לטפל בו אישית. זאת אומרת, לדפוק זו מילה שהיא ממש שגורה בז'רגון של השריונאים, נכון? לדפוק זה אומר לחסל טנק, נכון? כן, כן. כמה טנקים דפקנו, כמה טנקים כן, עצרנו, כן. פגענו. אז 16 טנקים כן. נשלחו באיגוף כדי בטנק הקשן הזה לטפל. הם ושמוליק... ידעו שזה מפקד לא, הכוח? לא, לא. הם הבינו ששם כן. הבעיה. כן. הוא הבעיה, הטנק הבעיה. ואמרו צריך לעצור את הכל ולטפל, וזה היה הישג אסטרטגי, כי השיבוש והעיכוב הזה הכניס אותם לחושך. בזמן הזה המילואים ניקים מתארגנים, כל שעה זה הצלה. זה לא משנה מה גורל הכוח הזה, הגורל שלו עבוד מלכתחילה, אבל הוא מצליח לשכב על הגדר עבור צהל כולו עבור, ומעכב ומשבש. אני רוצה רגע להגיע איתך... שמוליק נפצע, אני רק אציין... אני רוצה בנקודה הזו לעצור, כן. ותכף נחזור אליו ונעשה עוד שיר, שגם אתה וגם אני אוהבים. כי אתה מכיר את הסיפור, אבל אפילו עבורי, ובטח עבור הצופים, זה משקל רגשי מאוד גדול, ועוד לא הגענו אפילו לב ליבו של ליבה של ההקרבה פה. נדמה שאתה מכיר את השיר הזה, הוא קצת של אחרי מלחמה, ואנחנו רחוקים מסוף המלחמה, שצד שמוליק נמשכת ממש אפילו ברגעים אלה. נדמה לי, אם אני מנחש, השיר הזה מה ש... לא מצחיק, אבל משונה, הוא חובר לפני המלחמה. יש מצב. יש מצב. והשם שלו... כן. פוסט. כן. אתה מוזמן לשיר איתי, שמוליק. תודה. קראתי לך שמוליק. כמו אמא שלנו, שמוליק. באו, שמוליק. באמת? כך, תמיד. שיר ישן, נושן, שיר של חיילים שחוזרים אחרי הקרב. שיר של אהובה מחכה לך, מי שאושר את זה קודם. זהו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מזכיר לי תקווה. היא מחכה, אהובה כבר חוזר. זהו שיר שבא אחרי המלחמה, הוא כותב מכתב, היא עונה שלושה. ככה זה הולך תמיד. הוא שולח שיר, היא מוחה דמעה, מי שהוא שר את זה קודם. זהו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מזכיר לי תקווה. חכה, אהובה כבר חוזר. זהו שיר שבא אחרי המלחמה. וזורק פרחים, כמה טוב שבא שלום. הנה הם חוזרים,
שיהיו בריאים מי שאושר את זה קודם, זהו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מזכיר לי תקווה, היא מחכה אהובה כבר חוזר, זהו שיר שבא אחרי המלחמה, שיר ישן אושן, שיר של חיילים שחוזרים אחרי הקרב. שיר גדול. שיר גדול על מעשה גדול. הפציעה הראשונה של שמוליק. 16 הטנקים מגיעים, יורים, אחד פוגע פה, אחד שם. בסוף, אפילו מתוך המקבץ הזה, אחד מתנפץ על הצריח, ושמוליק שניצב... פגז של טנק סורי מתנפץ כן, על הצריח של הטנק של שמוליק. שמוליק, כן. הוא בפנים או עם ראש בחוץ? עם ראש בחוץ. ראש בחוץ כי הוא מפקד טנק, והוא צריך לראות מה קורה. אז הראש מתחת לקסדה, והצוואר כן. חשופים, כן. והצוואר והחלק העליון של החזה סופגים רסיסים. כן. זו פציעה, כפי שהגדיר רופא הגדוד, הפרופסור אנגלהארט, בינונית מסכנת חיים, כי רסיסים בצוואר, תנועה לא... היום פרופסור דני אנגלהארט, נכון? הגדול, כן. ילדים, הדסה, כן, שמעריץ את הלוחמים של הגדוד, מגיע לכל מפגש מהתרגשות. הוא מגיע אל שמוליק ב... לא, לא, מגיע נגמש, כן. ומושך אותו, פנים. אל התאגיד, אל התאגד. כן. פרופסור אנגלהארד תיאר את הפציעה כמסכנת חיים בגלל שתנועה לא מוצלחת שפוגעת באבי האורקים כן. ותוך שניות הוא מת. אז הוא מובהל אל בית החולים צפת, מנותח שם, ויש לי קטע אישי פה שהוא, הייתי קורא לזה קוריוז פרטי שלי, הוא לא איזה משהו שחשוב במערכה. אבל אולי זה בשביל לתאר את שמוליק, מעריב יוצא ביום ראשון בבוקר עם כותרת, סרן יוסי מקריית ענבים, חיסל בתוך 4 שעות 35 טנקים. וואו. ואני אומר, מעריב טועה, זה סרן שמוליק, לא סרן יוסי. ואתה באורך בן 12 באותה עת. לא, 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 אני בן 18 עוד כמה דקות 18, מתגייס. 18, נכון, 24, סליחה, חשבתי כן. על גיוס של שמוליק. בששת הימים, כן. 18, כן. אני אומר זו טעות, למרות שבקיבוץ גדול כמו קריית ענבים יכול שיהיה גם סרן יורסי וגם סרן שמוליק, אבל אני אומר לא, זה מתאים לשמוליק. לא שאלתי, אין פלאפון, יצאתי לדרך, הגעתי... מה זאת אומרת יצאת לדרך? טרמפים. אתה בתל אביב. כן. המלחמה... אני בגלל זעזוע מוח. יום ראשון בבוקר. חששתי שלא יגייסו אותי לשריון, אז ביקשתי לצאת לחופשה אצל אחותינו בארצות הברית, ביקור משפחתי, ידעתי שיאשרו, אני חס וחלילה לא אגיד להם זעזוע מוח. כן. מתאונת ספורט. כן. אז אני ככה נמצא, ובסוף המלחמה, מועד הגיוס שלי, מגיע ל... יום ראשון בבוקר, אתה מתל אביב. מגיע לצפת בערב. יוצא בטרמפים, באוטובוס, במה? לא זוכר אפילו. כן. טרמפים, אוטובוס, מה שלא יהיה. אתה ידעת, הודיעו לכם ששמוליק בפחלים בצפת? לא, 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 שום דבר. הכותרת של העיתון, כן. סרן יוסי מקריית ענבים, זה הספיק לי, כן. זה סרן שמוליק. כן. מגיע ומסתבר שכן, יש סרן שמוליק, ואני מגיע אל מיטתו. אבל איך ידעת שהוא בית החולים בצפת? כי זה היה כתוב בכתבה. הבנתי. ההורים, מה יודעים ההורים בתחילת? שום דבר. אתה נוסע בלי ידיעתם? כן. צפונה במלחמה? כן, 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 זה לא סיפור, זה... אוקיי, בשבילי כן. ואז אני רואה אותו שוכב בקור רוח כזה, אפילו... התגלה ממש בימים האחרונים תיעוד נדיר של שמוליק אנחנו במיטת... תכף נראה אותו, כן. פנטסטי. ואני רואה אותו קר רוח שותק, לוחש, כי מיתרי הכל פגועים בתוך האירוע הזה שבצוואר. ואגב, שתי מיטות לצידו, בלונדיני מפויח גונח, ומדבר כמו בהזיה, ואני לא ראיתי מראה כזה, קודם אני שואל אותו מה זה, אז הוא אומר לי עזוב עזוב, מסתבר שזה צביקה גרינגולד, כוח שקבל את איתור הגבורה אחר כך,
כן, ואז מגיעים שני קצינים, מתיישבים ליד שמוליק בכבדות כזאת, ואומרים, כבשו את נפח. Mm. דקה שוהים והולכים, ושמוליק שקט. אני שואל את שמוליק, מה זה נפח? אז הוא אומר לי, מפקדת צהל בגולן. אני אומר, אז מה צריך לכבוש אותה? אז הוא אומר, הסורים כבשו. אני לא חשבתי על, אתה יודע, אלבומי ששת הימים, לא חשבתי על צירוף מילים כזה, הסורים כבשו. אבל עוד אני עוסק בלצרף את המילים, ושמוליק אומר לי, אף מילה בבית, מחר אני עוזב. הרצנו את כל החבר'ה לטנקים, אני עוד רצתי והסתכלתי לשעון, כי לסורים יש איזה מידה של שיטתיות וחזרה על דברים, והשעה הייתה שתיים, בדיוק כמו תקרית לפני שבעה חודשים שהתחיל בשתיים. ישר כולם מניעו, אני בתפקיד שלי משמש כסגן פקד גדוד טנקים, אני רצתי עם חלק כוח למקום אחד, והמגד רץ למקום השני. איך שהתחלנו לטפס למוצב חיר שישנו למעלה, הוא היה מחוסק כולו באבק, ארטילריה לא נורמלית. הגענו למעלה, נעמדנו בעמדות תצפית, אף אחד לא זיהה שום דבר בגלל האבק. אבל היינו נכונים לזה שהם ייכנסו, כי זה סתם העסק הזה לא התחיל. תוך כדי ההמתנה שם, ישנו ציר שהוא ציר שמגיע מסוריה לישראל, וזה כביש שהוא פיזי בשטח, והוא חסום רק על ידי קונצרטינו או דברים כאלה. וזה ציר כניסה אפשרי שלהם. אני הייתי עם כ-4-7 טנקים, והם היו מחולקים בשני חלקים. לפתע על הכביש אני מזהה 3 טנקים סורים נוסעים. הם נסעו בתוך האבק ונעלמו לנו. לפני זה כדאי לציין שראיתי כבר ריכוז כוח ואבק גדול בעומק, אבל זה היה טווחים גדולים מדי. מאון לאון הטנקים האלה התחמקו מבין האבק של ארטילריה, אי אפשר אפילו היה לקונן עליהם. ואיך שאנחנו צופים, פתאום אנחנו כבר רואים אותם מתחת. אז זה מתחת שאני אומר, זה 200 מטר ממני, טנק סורי, מטפס למעלה. הפרצוף ההוא המשיך לטפס. היינו צריכים לעלות עם הטנקים לעמדות קדמיות, ממש לחשוף אותם. ולי יש תותחן שהוא במקרה גם התותחן, אני חושב, שהוא הכי טוב בחטיבה. פגז ראשון פירק את הטנק הסורי, התחילו לברוח משם אנשים. שני, שלישי, אחרי זה כנל, נעצרו 3. אבל זה היה 0 בים. התחילו להגיע עוד שדרות של טנקים ורכב, טנק גישור הייתי, טנק דחפור, מסעיות עם חיילים. ואז חילקנו פקודות, גזרות, התחלנו לנהל אש שם. ועצרנו את, אני חושב, את 10-12 הראשונים, נדלקו שם מדורות, השאר נעצרו, התחילו לברוח. אבל בא עוד גוש. הגוש הזה גם עצרנו אותו, אבל בטווח כבר יותר רחוק, מעל 2,000 מטר. נעצרו שם, היה ברדק, חלק מהכלים שלהם מסתובב, התחיל לברוח. אבל אנחנו המשכנו לראות, ולמעשה כל פגז ראשון או שני היה מטרה, נדלק אצלהם משהו, והתחילו לברוח אנשים. בשלב זה ההתקדמות שלהם נעצרה, אבל אחרי 10 דקות עוד פעם התחיל לבוא גל חדש, עוד פעם עצרנו את 4-5 הראשונים. שלהם בציר הזה, בכל הגלים, אני מעריך סך הכל כלים, היו שם בין קרוב ל-50 כלים שלהם, שאני חושב מתוכם דפקנו עד 25 כלים. השאר הסתובב וברח, והשאר נשאר מאחורה. במקביל התחיל עוד ציר יותר דרומי להיות בעייתי, שלחתי לשם עוד 3 טנקים ביתי, והם התחילו כבר לטפס לכיוון של המוצבים שלנו, ואז התחלנו לדפוק אותם, גם כן נדלקו, אבל היה חלק שהמשיך לנסוע ועבר את אלה שנדלקו, וזאת הייתה הפתעה. גם אותם הדלקנו, היו שם נגמשים ברורים עם חיילים סורים שחטפו פגיעות, והחיילים ברחו לכל עבר. כמו כן היו שם טנקי גישור שלהם, טנקי דחפור. ניהלנו אש, בינתיים הגיעה עוד יחידת שריון לעזרה, ולמעשה בשלב החושך שנסעתי קדימה בסביבות 6 בערב כדי לבדוק את המצב של הכלים הסורים יותר בפנים ולראות כלים שלנו ושתהיה לי שליטה על השטח, איזה טנק סורי כנראה שנפגע, אבל הצוות שלו עוד היה, הכניס בי פגז ראשון, אני ביצעתי חלצות אחורה, ואז הוא הכניס בי בכיפת המפקד, ואני חטפתי רסיסים בצוואר. הרסיסים האלה, עוד הצלחתי לכוון את הטנק, אבל כנראה שאיבדתי דם, טנק קצר, והיה פינוי שאת מרביתו שמעתי באוזניים, וגם את הקשר, את הרשת קשר, לפחות עד חצי שעה אחרי הפינוי. קם, עשה צלצול לאמא, לא יודע מה מרח שם,
וזה היה יום ראשון בערב. צריך כבר להסתלק מבית החולים. כי מה? לא. כי הוא יודע ששם החזית בוערת וצריכים אותו. נכון אמרת. אני חשבתי לאורך שנים ארוכות, עשרות שנים אפילו, המדינה. לקח לי הרבה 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 שנים כדי להבין, קודם כל, החברים ליחידה. זאת אומרת, בגלל שהוא שמע שהמצב הוא הכי קשה, הוא החליט שהוא חוזר, לא בגלל שקיבל עידוד או עוברים למתקפה. החליט. זה כמו לחזור ולמות. הכי, הכי פשוט שבעולם. הולך למות איתם. זאת אומרת, הסיכוי שלך לצאת חי משם אפס. נמוך מאוד. קיבלת ואתה, כבר רמז. ואתה פצוע. לגמרי, לא רק פצוע, גם כפי שאחר כך יאנוש סיפר, הפציעה הלכה ונפתחה. הוא הגיע אחר כך לשלב הבא, כשהוא בורח מבית החולים, הוא הגיע בעצם אל הקרב אל עמק הבכה, שזה באזור קונטרה והחרמונית. הוא הגיע אל יאנוש, שבגזרה של יאנוש, כמפקד חטיבה 7, מתרחש הקרב הזה, הוא ויוסי בן חנן, אני עוד אתאר את זה, בכל זאת תיאור הכרחי יש כאן, ויאנוש שואל את יוסי, מי זה הבחור הזה? אז הוא אומר לו, מה זאת אומרת יאנוש? זה שמוליק, החניך המצטיין שלך בקורס מ"פים. אז הוא אומר, לא, הוא נראה משונה. מה זאת אומרת? שמוליק היה מנופח בראש, אולי בצקת. סטרואידים אולי? וחבוש, והתחבושת כולה אדומה, הכל נפתח. ולא יכול לדבר, אלא ללחוש. הם אמרו לו, תלך לבית חולים, הוא סרב. תחזור לבית חולים. אז אני חוזר רגע אחורה, אנחנו היינו ביום ראשון, בלילה אני נפרד משמוליק, להתראות בבוקר, בא בבוקר, אין שמוליק, כבר עזב, יצא. חבר ליוס אלדר, מפקד גדוד 75, שאחת המעלות שהיה לו גם אוטו, קרמל דוקס של מגדים, עלו יחדיו לרמת הגולן והתפצלו, ושמוליק שם היה במלוא גדולתו. חוץ מהקרב וחוץ מהמקצוענות, וזה ההחלטות. הוא הולך, ופה באמת אולי חושכות העיניים, הוא רואה את הטנק ההפוך של המחת. עד אז לא היה דיווח ברור שהמחת נהרג, הוא לא עונה. ואז כל המערכת מתפרקת, כי אין מי שמרכז אותה. הוא עובר בגדוד שלו, והגדוד נבזז, הגדוד הכוונה בבסיס, כי הם הגיעו מילואימניקים והיו צריכים להצטייד. ואז הוא הולך למחנה ירדן, שאביגדור היקר תיאר, ולשם הגיעו בשיירת רפאים, זה השם שלה, מי שהצליחו להיחלץ מקו החזית כשהסורים כבר שטפו, רסיסי צוותים, כי זה צוותים לא מושלמים, חלק מאנשי הצוות נהרג, ומתקבצים שם כדי לעשות כזה דבר, ופתאום מגיע שמוליק והוא מכנס את מטה החטיבה ומלביש אותם על טנקים פגועים שיצאו מכלל משחק במלחמה. וההחלטה הדרמטית היא שבניגוד להצטרפות חזרה לקרב, הצטרפות אני אקרא לה רומנטית. הבו לי, אני קצין, אני זה, אבל תותחן, טען, נהג, אודרוב. לא. אני בונה כוח, אני לא יחיד. כוח שיכול להשפיע ולהכריע. ומשקיע בזה דבר יקר מפז, יממה, יממה שלמה, בשביל את הצוותים האלה להלביש על הטנקים הפגועים, הלא שמישים, להכשיר אותם. 24 שעות, עבודה קשה, זה לא איזה תקלה בזחל, זה טנקים פגועים במלחמה. וגם לתרגל איך ולצוות ציוותים חדשים. כן, לתרגל איך זה עובד, כן, נכון? ואז כמו מנס, מגיע, אמרנו 24 שעות, אחרי 21 שעות, אנחנו נמצאים ב-2-3 לפנות בוקר יום שלישי, שבצהריו, או בוקר, בוקרו, זה הקרב הקריטי על עמק הבכה, של הכל או לא כלום. יוסי בן חנן מגיע, וזה היה עידוד גדול לכולם. שמוליק חוזר להיות סגנו, הוא היה סגנו לפני המלחמה, ויוסי פוקד על שמוליק לחזור לבית החולים, שמוליק כמובן לא חוזר, והם עולים למעלה. עולים למעלה, כוונה אל קו החזית.
אף אחד לא אומר להם מה קורה, איפה הכי רגיש. הם דרך התשדורות ברדיו מבינים, הנה כאן אורי אור וחטיבת המילואים שלו, וכאן יאנוש, מגיעים למסקנה שאצל יאנוש זה הכי קריטי, מגיעים אל יאנוש, ואז התמונה הזאת של מי זה המשונה הזה עם התחבושת, יאנוש אומר לקהלני שמדווח לו כבר על מחסור בתחמושת, ואז הטנק הוא מלכודת מוות, ואומר לו באמת, אם אני לא רוצה להגיד את זה בשידור כזה, צריך משהו כזה שלא אומרים בשידור, ואומר לו תישאר 5 דקות בעמדות. בכל זאת, הוא אומר לקהלני. בעמדות זה מוסתר, מוגן. לא. אז מה? זה חצי חשוף. הבנתי. כי אם קהלני ייסוג, כן. הסורים ייכנסו לשם, ומשם זה מדרון עד הכינרת כבר. אין מה שיעצור, זה מדרון ומדרון ומדרון. בחמש דקות האלה, שמוליק ויוסי, 11 טנקים זה כבר הופך להיות, מגיעים אל המקום שיאנו שלח אותם וביקש מקהלני 5 דקות. ומאגף הקרב, תחשוב אפילו בהתגוששות, מהצד, מהאגף מכים בסורים שיוצאים משיווי משקל. זה הייתה מה שנקרא מכה אחת יותר מדי עבורם, אלא היו שני צבאות מותשים, גם הסורים, והסורים ריכזו לשם את הכל, כוח ריפת אסד, עזבו גזרות אחרות ואמרו, עכשיו הכל לפתחת קונטרה, עמק הבכה, מה שלא ילך לנו שם, כבר הלך עלינו, לא ילך יותר. אני רוצה רגע... ובתוך זה, כן. שמוליק נפצע את הפציעה השנייה, פציעת מוות אפילו, אפשר להגיד. אני רוצה שתחבר בנקודה הזאת, כי אתה, הזכרנו קודם ג'נטלמן שחוגג בימים אלה 100 שנה, שלא בנוכחותו, ואת ההורים שלכם, בעיקר את אמא שלך. אני מנחש כבר. ותכף נחזור גם אל זה. למה, אמר שמעון פרס, המנוח, ביום, אותו יום הולדת לשמוליק, שבו שמוליק היה בן 26 פלוס 24, למה הוא אמר שמתקיים במשפחת אסקרוב, המשפט הקנדי הזה, שאל תשאל מה המדינה יכולה לעשות בשבילך, שאל מה אתה יכול לעשות בשביל המדינה. איך הוא הכיר את הסיפור, ובעיקר איך הוא הכיר אותך? בפשטות זכיתי להיות עוזר ויועץ בתקופת ממשלות האחדות של המחצית השנייה של שנות ה-80, מה שהיום מזכירים לטובה, גם כמודל וגם עם תיקון וריפוי האינפלציה, ממשלת עבודה וליכוד יחד, פרס ושמיר, רוטציה. זכיתי בגיל צעיר, 29, להיות עוזר של ראש ממשלה וירטואוז, נדיר, תלמיד של בן גוריון, שכל רגע אתה רואה את התלמידות של בן גוריון עליו. זכות גדולה, שירות לאומי, אבל הוא הכיר את שמוליק קודם, כי הוא היה שר הביטחון בתקופה שניתנו הצלשים. ועוד הוא הכיר את אליהו אסקרוב, אבינו הנערץ, שהוא אידיאליסט סגפן מהמשטרה הבריטית, כשההגנה שלפה אותו ושלחה אותו למשטרה הבריטית ואחר כך משטרת ישראל. אחד כזה שאי אפשר לפתות בכלום, אי אפשר להגיד לו אליהו ככה תתנהג, לא ידברו איתך. אליהו הזה היה יושב בלילות וכותב מכתבים לפרס, ראש האופוזיציה, לבגין, מכתבים אידיאולוגיים וכן הלאה. הוא לא סבל את מפאי, אבל כשהם הפכו לאופוזיציה, אז האנדרדוג, הוא שלח מכתבים, ופרס ה... גם פה זה דרך בן גוריון, בן גוריון היה עונה למכתבים, אישית. כן, אישית. ענה, ענה. ויום אחד גם אני שם, ויצא לי לשרת בתפקיד הזה, יום יום, כל היום, משך יותר מ7 שנים, מאלפות. זה חתיכת בית ספר, אה? והייתי צריך להגיד גם לאבא, אבא, עכשיו תפסיק לכתוב לו מכתבים, לא נעים לי. יצא המקרה, ואבא לא המשיך, הוא חשב שהוא מסדר אותי. כתב, כמובן שזכותו, אני, יש לי חצי גרוזיני זה אבא, וחצי פולני זה אמא, אז היה לי את החטא הפולני, לא נעים. ואז יום אחד אמרתי, אני מחזיר לו חזרה, חלק מהעבודה היה גם להשיב מכתבים בשם פרס. אז ישבתי לו בשם פרס. זה אבא שלך. כן. הוא ידע שזה אתה... כתב, לא, אני חתום. אתה חתום. ראש הממשלה ביקשה אני להשיבך. טוב, זה ה... ברוך, אני רוצה רגע לפנות אל החלק הפולני באישיות שלך, ולהראות לכמה דקות את אימא שלכם. מה השמה? טובה. טובה. מתראיינת באותו...
אותה מסיבת יום הולדת לשמוליק. רן פקר, תת אלוף במילואים המנוח, מדבר איתה. הנה מה שהיא מספרת באותה הזדמנות על שמוליק. בוא נראה. שמוליק תמיד באמת היה ילד טוב. הוא נולד, בכלל לא ידעתי שאני בהיריון עד שפיסתי אותו. זה היה משהו מאוד כמו איזה מתנה. אבל כששמוליק התחיל ללכת, הוא לא הפסיק לרוץ. בשדרה. ויום יום היו יוצאים הרי לטיול. עד היום הוא לא נעצר. כשהוא מתחיל הוא לא נעצר. שמוליק, הוא התחיל ללכת, הוא ישר רץ ולא הפסיק. היה ילד טוב שקל מאוד היה לו להתיידד עם חברים. תמיד היו לו חברים בכל גיל. כל כך קרובים, שממש קרבה, והם אהבו אותו ואהבו אותו. זה לא היה קשה. בכל מקום הוא מצא לו טוב. ידע להתיידד עם חברים. חברות יותר מאוחר, אבל קודם היו בנים חברים. הוא למד טוב? היה תלמיד טוב? יש מקצועות שזה היסטוריה של עם ישראל. והדברים וחשבון, זה היה טוב מאוד, טוב מאוד, וזה היה הכל טוב מאוד, הכל טוב מאוד. ולא מושנה. בואי גם נדבר קצת על שמוליק כחייל, שמוליק כחייל. טוב, השמוליק כחייל, הוא לקח את זה בצנות, והוא היה פשוט מאושר ללכת להתגייס, הוא התגייס. את בתור אימא, זכרי רגע בשבילנו על המלחמה. רגע לפני המלחמה, איזה שבוע לפני זה, שמוליק מופיע יום חמישי, מופיע, אנחנו בקומה גבוהה, נהג היה למטה, הוא עולה, הוא רוצה את הנעליים, את האופן הזה, שזה היה ככה תמון במשהו. והוא יורד, אמרתי שמוליק, הם ידעו שהם מתכוונים. שמוליק, מה, בשביל זה באת? הסתכל עליי למטה מהמדרגות. באמת, זה היה מבט כזה, זאת אומרת, מה אני יכול להגיד לך, כאילו? שמוליק, מה, בשביל זה אתה בא ואתה הולך? והסתכל עליי ושתק, הוא לא סיפר, הוא ידע וידבר. הנה החדשות מפי יעל בן יהודה. קצין שריון צעיר בן 24 שפיקד על כוח קטן, חיסל יותר מ-50 טנקים סוריים, מסעיות ונגמשים של האויב הסורי במרכז רמת הגולן. לחימה קשה של שריון בשריון התנהלה בעיקר בגזרה המרכזית והדרומית. קצינים וחיילים נלחמו בגבורה, ועוד סיפורי מופת לרוב יסופרו בשבחם. דוגמת אותו קצין שריון, צעיר בן 24, שעמד בראש כוח קטן בין 7 טנקים, שחיסל אתמול בזה אחר זה לא פחות מ-50 טנקים סוריים, זחלמים ונושאי גייסות עמוסים חיילים סוריים. בא לי לא היה בבית, הלך להתנדב משמר אזרחי, אז שכן ממול. הודענו לו שיחפש את בעלי ושמישהו אחר ימי אותו. אתם נסעתם לרמב"ם לחיפה? כן, זהו. שמוליק שכב ללא הכרה עם טורבן עצום כזה, זה היה שמוליק. ובבוקר לקחתי את החלוק שיתנו לי להיכנס, חלוק לבן, כי גם לא נתנו להיכנס לבית החולים. ישבתי כל היום. ושמוליק, שרציתי לדעת, מה המצב? לא ידעתם מה זה פציעת ראש, פצוע ראש, אנחנו משפחת הפצועים, זה היה נורא, זאת אומרת, נכנסנו למשפחה חמישית של נפגעים פצועים. אבל ידעת שהוא פצוע אנוש, פצוע קשה. כן, נאווה התחילה כבר להכין אותי, אמא, תראי, באמת זה נורא קשה. אמא, שמוליק זה לא יהיה שמוליק, תראי, לי יהיו ילדים, וזה, זה לא שמוליק, הוא לא יהיה שמוליק, היא ידעה שזהו, הוא היה כבר, הוא כבר היה מת במטוס. הפליאו אותו במסור. והיא התחילה להכין, אני לא רציתי לשמוע, אני לא רציתי להמין, ואני בשלי. ישבתי שם, אנשים כשראו אותי מיד, אמא ברחו החוצה. עברו 10 ימים, כן. אחרי 10 ימים, הרופאים, בחדר הרופאים, אמרו, טוב, זהו, הוא עבר. הוא נשאר, הוא עבר את המשבר הגדול. כן. עכשיו הבעיה היא למצוא את המקום לשיקום הכי טוב, הכי זה. אני ראיתי בבית, הרי גרנו יחד בדירה עם מעלית וזאת, ראיתי דברים שבן אדם חכם לא יודע, שבא סבל במזריטי, מירושלים בקור, שבא סבל להכניס משהו, הוא לא ידע. שמוליק עשה לו סימנים, למה ככה, תהפוך את זה? הוא עשה סימנים של דברים שהיה לו, אבל נדבר כמובן לא עובד לו, 2/3 של המוח, ניקו את זה, עשו ניקיון טוב. יוסי גנוסר, אתה יודע, הוא היה לכל מחבר שלו, וליקה ורינה וזהו.
הוא היה יוצא מן הכלל, הוא היה בא, אפשר להגיד יום יום ביקר אותו, הוא בא מהשטחים. והוא סיפר לו, אני אסור היה לי להבין מדעת שהוא יצא לשטחים, והם עשו מה שעשו שם, ואז אמרו פשוט. שהוא לפי ידע הכל ממנו, ולא פעם הייתי עוד לפני זה, שומעת. ויוסי לקח אותו על הידיים, הביא אותו. יוסי גינוסן לא השכח לו את זה אף פעם, מה הוא עשה למען שמוליק. אולי הפרק האחרון בשיחה הזאת, הכל כך מרגשת, זה שמוליק של היום. בואי ספרי לי קצת על, על שמוליק, על הקשר, על שמוליק של היום, וזה עוד יותר נחתום את השיחה, כי המצע שלנו הוא קצר. כן, נדע. כמה מילים באמת, כמה מילים שמוליק. שמוליק של היום. אז שמוליק של היום הוא עצמאי, הוא לא רוצה שיעזרו לו, וכששואלים את שמוליק, שמוליק, מה שלומך? בסדר, אין לו, אין בעיות, זאת אומרת, אין לו בעיות. זה שהוא מחצי גוף ומאה פלוס, זאת אומרת, ושיתוק ולא יכול להתבטא, אבל אין לו בעיות, זאת אומרת, הוא אומר את אלוקי. שמוליק, מה יש לי? מה שלך? בסדר? בסדר, אין בעיות, זאת אומרת, אין לו בעיות. והוא משתדל לעשות את המקסימום, נסע לחול הרבה מאוד. יש לו אומץ, הוא מאוד אמיץ, אפילו מהמר. הוא היה בסין, והוא היה בצרפת, והוא היה בכל מקום. ובסוף, שאלוהים ישמור עליו. זה לא חלום, עוד יבוא היום. יום לא חיכינו על 2,000 שנה, המלחמה האחרונה. עוזבים את הבית, עוזבים את החברים, לובשים מדי זית והולכים לימים אחרים. מי ידע שכך יהיה, שבכמה לילות ללא אמא תהפוך מנער לתהיה לבחור מסתער קדימה. מי זה לא חלום, עוד יבוא היום. המלחמה האחרונה, ימים ללא בית, ימים ללא חברים, במקום דשא הקשית, גבעות עמקים והרים. מי ידע שכך יהיה, שבכמה לילות ללא אמא תקבל עליך תואר שכזה, שתצעק אחריי וקדימה. נחזור אל הבית, נחזור אל החברים, נפשוט מדי זית ונחזור לימים כלפנים. מי ידע שכך יהיה, שבכמה לילות ללא בית נלך לימים אחרים ונראה יונה עם מלא של זית. ברוך אסקורף, תודה. גם ברוך אסקורף וגם אח של שמוליק אסקורף והבן של טובה ואליהו. ניקח אותי רגע לפציעה השנייה של שמוליק. פציעה השנייה שלו, כמו שאביגדור הזכיר, פציעת ראש ממש כאן בגבה, כדור מטווח כמובן קרוב שיצא כאן, יש לנו את הקסדה, קסדת הטנקיסטים, חור קטן. חור קטן אומר מהירות לא גבוהה.
ואפשר להגיד שחצי מוח הלך, שזה מטורף. הוא הוכרז כמת מיד. ולפתע ברחבת החללים, כשהוא חסר הכרה כמובן, למעשה חסר חיים, רגל זזה. מישהו אומר רגל זזה, תפנו אותו, פינו אותו, וכאן מתחילה מסכת, זו הייתי קורא לזה תחנה ראשונה מתוך ארבע, הייתי קורא לזה ניסיות, מעשה נס. הרגל שזזה זה מספר אחת. הוא מפונה במסוק ומת ומוחיה. אז זה מספר שתיים. הוא מגיע לצפת. זה דבר שנודע לי על ידי פרופסור טובה ופרופסור דוד הנדל רק לפני 10 ימים. פתאום נודע לי הדבר הבא. בצפת הוא למעשה הוספד. בצפת זו הייתה תחנת ביניים שממנה מסוקים פינו את המקרים המסובכים לרמב״ם, אבל היה צריך למיין במובן הזה שאין אין סוף נוירוכירורגים ואין סוף מסוקים, צריך להחליט מי כן, מי יחיה ומי לא יחיה, אז לא נבזבז את זה על מי שלא יחיה. ואז בדרך לא דרך אותה טובה שאני מציין, שאשתו של דוד זה סיפור בפני עצמו מעלייתה של אמא ארצה משנות ה-30, משפחת קרפיול. מישהו אמר, שמעתי שזה, תלכו לבדוק שם בצפת, הבן של קרפיול נמצא שם. אז היא הלכה להשגיח, ואז היא אמרה לחבר'ה, תפנו, הוא שם בחדר שכוח. אוקיי, פעם אחת לא פינו, פעם שנייה לא פינו, בסוף פינו. אז זה נס שלישי. ואז אנחנו באים אל הנס הרביעי. פינו זה אומר המשך טיפול. לרמב״ם, כן. המשך טיפול. נכון, ואני בא אל הנס הרביעי והאחרון, הוא נוחת ברמב״ם, ואז שם כל המקרים הקשים, יש 4 נוירוכירורגים, יש אחד סופרסטאר, מנהל המחלקה, אנחנו יושבים כבר אז, רואים אותו, הוא הולך, חוזר, אומרים, הלוואי שזה הוא שניתח, אנחנו מבינים כבר ששמוליק נותח, הוא בלי הכרה. אנחנו זה מי? כבר אימא, ונבה שהגיע מארצות הברית, אבא על המדרגות של חדר מדרגות, לא מעז להיכנס... שם בבית כן, לא מעז להיכנס למחלקה שלא לדבר על החדר, אבל הוא יושב שם ובצורה תלושה מהמציאות כזו אומר, הוא יחיה, הוא יחיה. נווה אחותנו אומרת, דיר בלק, לא להתפלל שיחיה כי הוא יהיה צמח בצמחים. אחותנו היא אחות מוסמכת, בעלה רופא. הם קראו את הפרוגנוזה, הם ראו שיהיה צמח. וחבל על הצער של כולם, כולל בראש בראשונה שמוליק. אז תפילותינו, אם היו כאלה, לא נענו והוא חי. אבל איך הוא חי? בסוף הסתבר שמי שניתח אותו זה הצעיר, במרכאות לא נחמד כי הוא עובר רציני כזה וזעוף, דוקטור שכטר, עולה חדש מרומניה, והרי אחר כך שמוליק חי. אז לימים, במסיבה ששמוליק עשה לחברים, זאת של 26-50, מלאו לו 50 ו-26 שנה ללידה המחודשת, רן ואני עשינו את ההפקה וכן הלאה, והייתי צריך לתדרך את הרופא. דוקטור שכטר, אתה יודע, היו לך 5 דקות, אתה תגיד ככה וככה. 100% ברור וזה וזה, ואז אני מוסיף. תגיד, אם כבר מדברים, אני הבנתי שהסיכוי היה קטן, ולא רצו לנתח אותו, ורק אתה ראית סיכוי. אז הוא אומר, לא, גם אני לא ראיתי סיכוי שיחיה. גם אתה? אז למה ניתחת? ואז הוא אומר, ואני תמיד נחנק ברגע הזה, שמעתי מה הוא עשה ברמת הגולן, וחשתי שחובתי לתת לו כבוד בדמות ניתוח. והוא חי. עוד יש מפרס לבן באופק, מול ענן שחור כבד, כל שנבקש לו יהי. ואם בחלונות הערב אור נרות החג רועד, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. אם המבשר עומד בדלת, תן מילה טובה בפיו,
כל שנבקש לו יהי. אם נפשך למות שואלת מפריחה ומאסיף, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי. כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי. כל שנבקש לו יהי. מה כל הנות אני שומע, כל שופר וכל תופים, כל שנבקש לו יהי. לו תשמע בתוך כל אלה גם תפילה אחת מפי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי. כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי. כל שנבקש לו יהי. ואם פתאום יזרח מאופל על ראשינו אור כוכב, כל שנבקש לו יהי. אז תן שלווה ותן גם כוח לכל אלה שנוהב, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי. כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי. כל שנבקש לו יהי. תראה, חוץ מתודה גדולה לשמוליק, אני מרגיש זכות להכיר אותך ודרכך להכיר את שמוליק. זכות שלי, זכות שלנו. והמשפחה שלכם, שהיא סיפור ישראלי מכונן ומרגש. נוסיף רק שאתה אחר כך, כנראה בעקבותיו, נכון? נהיית שריונר? לא. לא, מה? אני חלמתי על טייס, אני עבר צבעים קיצוני, ועוד לפני יום הכיפורים והגיוס, לקחתי טבלה, אני יודע, צנחנים, אבל אז רגע, איך החולצה האדומה שלי נראית לך? לקחתי טבלה של איפה הערך הסגולי של יחיד הוא גדול יותר, הגעתי למסקנה, ושמולי כבר היה הצלחה גדולה בשריון, אבל זה שירות שלי. והגעתי למסקנה... זאת השם אסקרו בשריון? כן, הגעתי למסקנה שהשריון... והלכתי לשריון, אני כמעט יכול להגיד בצחוק למרות שמוליק, ואז באה המלחמה והדרישה, כי המחשבה שלפני יום כיפור הייתה שזה תיאורטי, איפה מלחמות? מלחמות שריון. אז השורות שהדלדלו חייבו את זה עוד יותר, הייתי קצת צריך לעבוד על המשפחה שחשבה שאני הולך לגלי צהל כי התקבלתי לשם, ואז אמרתי להם שאני בקריה, וכבר הספקתי לגמור קורס מפקדי טנקים בסיני מול הארמיה השלישית, ואז מפקד קורס מפקדי הטנקים מגיע לבית לוינשטיין לבקר את שמוליק, ואומר, ברוך גמר אצלי את הקורס. אז אומרים, ברוך בקריה. אז אומרים, אתם אומרים לי, הוא עכשיו סיים. אבל מה היה ההבדל? שזה היה חצי שנה אחרי ולא מיד, אז כבר התקבל. ויאמר לזכות המשפחה, בעיקר אימא, שהיא כיבדה בכל כולה את הבחירה, ולא נתנה, לא רק אמירה, לא נתנה שום רמז בשפת הגוף, שום רמז פולני שקשה לה עם זה, ורק בערוב ימיה היא סיפרה שכשהייתה מגייצת את המדים ואת הבוכה. אוהב אותך, ברוך. הבטחנו סייפה. זה לא תוכנית אפילו, זו פ-
הפגישה שלנו, שפשוט צופים בה כמה מאות אנשים. אפשר לספר איך שמוליק חזר, אפשר להגיד סימן ראשון להכרה? כן. כי אביגדור סיפר שהוא חכם וכל זה, אבל צמח, ופתאום שמוליק החכם, איך בדרך? כי כן. לא ידעו, הוא בהה, mm-hmm. ולא הוציא הגה. ואז זה יום יומיים שלושה לפני הגיוס שלי, ואומרים למשפחה, תביאו תמונות ילדות, משהו שיזיז לו, אולי זה ימריץ אותו. אמרתי, הם עושים תמונות ילדות, אני אביא מוסיקה. הלכתי עם הטייפ גרונדיג לגלי צהל, פניתי להם, ודני קרפל היקר, זכרו לברכה, הביא לי קטלוגים של כל השירים, רק תבחר מה אתה רוצה, הטכנאים עשו פיצולים, ואתם אומרים כזה טייפ ביתי, בחרתי שש שעות של מוסיקה, הבאתי את הטייפ לשמוליק ולמרגלותיו, והטייפ ניגן, ושמוליק בוהה. ואז כשהגיע המגפיים של ברוך, נגני נגני גיטרה, התחיל להזיז את האצבע בקצב. זה היה אות התקשורת הראשון. עוד מעשה יפה של דני סנדרסון וחבריו. ברוך, הסיפה שלנו יהיה הג'נטלמן העונה לשם אריה כהן. ליאונרד כהן, כן. כשהוא שומע שיש מלחמת יום כיפור פה, פשוט בא הנה. Mm-hmm. והוא מבקש לרדת אל הלוחמים עצמם, ויחד עם מתי כספי ואושיק לוי, פשוט יורד שם ושר, והוא חוזר מן המלחמה הזאת, ואחד השירים שהוא מוציא, בהתבסס על אונתני תוקף, זה השיר שאיתו נסיים היום. מי באש? לפני זה ניר, כן. אני מבקש להודות לך מאוד על ההקדשה הזאת. זה גדול ממני, לך, לילנה, לצוות. אתה הכנת את זה, אתה כיוונת לזה. תודה על כך שראית בזה חשוב. תודה רבה, זה סופר חשוב, ובעיקר גם לשני אנשי הצוות הצעירים שלנו, שחגגו לא מזמן יום הולדת 23, ובשבילם המלחמה היא כתובה בלבד, אין את התחושה שאני זוכר את אבא שלי עומד על המרפסת בבית ומחכה שיבואו לאסוף אותו קצת אחרי אותה אזעקה בשתיים בצהריים ועוד ועוד. אז להגיד תודה רבה, זה קטן מדי להזדמנות. אני מקווה שהצופים שלנו חוו את מה שחווינו פה, וגם להגיד על שמוליק שיהיה בריא, אבל הוא חי. כן, זה נס, לפי כל פרמטר. על אדם חי. על אדם חי. ניצחון. And who by fire? Who by water? Who in the sunshine? Who in the night time? Who by high or dim? Who by common trial? Very slow decay, and who shall I say is calling? And who in her lonely sleep, who by barbiturate, who in these realms of love, who by something blunt, who by avalanche, powder, and who for his greed, who for this hunger, and who shall I say is calling? Who by accident, who in
this mirror, who by his lady's command, who by his own hand, who in mortal chains, who in power, and who shall I say? תודה רבה לך. תודה. 50 שנה למלחמה הנוראית הזאת, מלחמת יום כיפור, בה נשבענו כולנו never again, never again. הסיפור שלך מרגש ומרשים, תודה שחלקת אותו. כמובן תודה לשמוליק, תודה לתלות, אביגדור קהלין. ולכן גבירותיי ורבותיי, תודה רבה על הצפייה. מאחל יום כיפורי משמעותי. אומרים צום קל, אבל אני לא מתחבר כל כך לברכה הזאת. בוא נגיד צום משמעותי לצמים. אני אתראה כאן בדיוק באותה שעה בשבוע הבא. תודה רבה. שט ליד בעצרה, אני אחיך.